של היום זה לא כל פעם. המוזיקה שינתה את הטעם. היו ימים ששיר היה יוצא הייתה התרגשות באוויר. היום כשזה מגיע כולם שואלים מאיפה אותו להעביר. אז תשימו דיסק באוטו ותתחילו לנגן, כי מה שהיה כבר לא פה. איפה הם אותם הזמנים שהדיסקים באוטו היו מתנגנים. היום הכל הפך דיגיטלי, וכולם זה נראה נורמלי. הזמנים של פעם כבר עברו, אלינו כבר לא נראה שיחזרו. לשמוע את הדיסקים זה היה כל כך פשוט ותמים. היום זה כבר לא אותם ימים, אבל היום צריך לחזור לשים דיסק באוטו ולנגן בתמימות ובאהבה אותו. אז תשימו דיסק באוטו ותתחילו לנגן, כי מה שהיה כבר לא פה. איפה הם דיסק באוטו ותתחילו לנגן, כי מה שהיה כבר לא פה. היום זה נראה נורמלי שהדיסקים באוטו היו מתנגנים. הכל הפך להיות דיגיטלי, ולכולם זה נראה נורמלי. הזמנים של פעם כבר עברו, אלינו כבר לא נראה שיחזרו. לשמוע את הדיסקים זה היה כל כך פשוט ותמים. היום זה כבר לא אותם ימים, אבל היום צריך לחזור